ביום רביעי בבוקר היו אמורים למסור אותי למנזר. אמא רחצה אותי, היא לא הספיקה להלביש אותי, היא שיחקה איתי, היא נשקה אותי, חיבקה אותי, ושרה לי שיר ערש. Mamadonho koesawa, koesayu chispivawa, nic nadchodet treba spati, koło tebe rinnaja mate. ואז עלה למעלה גרמני. הוא ראה אותנו, הוא ירד למטה לקרוא לפולנית. באותן השניות המעטות, אמא אמרה לאבא, דוד, בוא נציל את הילדה. הם זרקו אותי לתוך חור עמוק, שהיה עשוי מחבילות קש. אני נפלתי, נחבטתי בחבילות, שעצרו כנראה את הנפילה, כי לא קיבלתי מכה, ונחתתי על האדמה עם העיניים בתוך כזה חרך, כזה מין דבר, רק עם העיניים דבוקה החוצה. התחיל חיפוש שימשך כל היום, ובסופו של החיפוש הגרמני אמר שהוא הולך לשרוף את האסם. פתאום הרגשתי איזה משב רוח, משהו מאוד קל, וראיתי את אמא בחוץ עומדת, והגרמני ואוקראינים סביבה. והגרמני שאל אותה, היכן היית? והראתה לו משהו, ככה, ביד. והיא אמרה לו שהיא ישנה שם כל היום. היא חיכתה שאבא ואני נתרחק ליער. ואז היא אמרה לו, גרמניה מבצעת מעשי פשע נגד האנושות. היא מבצעת, היא אמרה בגרמנית, גראוזאמה זאכן, מעשי זוועה. ומדינה שאיבדה את היסוד המוסרי שלה לא יכולה להתקיים, והיא תפסיד את המלחמה. ביתי תישאר בחיים, היא נמצאת ביער, היא תישאר בחיים, היא תספר לעולם את מה שעוללתם. הוא ניסה להפסיק אותה, הוא צעק, והיא לא הפסיקה, והוא הוציא את אקדחו וירה בה. אני ראיתי שהיא נופלת והדם זורם. בלילה שאלתי את אבא, איפה אמא? מה קרה לאמא? והוא אמר, אמא תחזור אחרי המלחמה. היא נסעה לאיזו עיירה והיא תחזור אחרי המלחמה.